שלום, היום בשעה 10 לערך אירע פיצוץ בחניון בסמוך למועצה. הפיצוץ גרם להדף רב ופגיעה בחיים נוספים, והנושא מנוהל על ידי משטרת ישראל ועל ידי כוחות ההצלה האחרים. מידע פרטים על האירוע, משטרת ישראל היא הכתובת. אנחנו במועצה כינסנו את כל העובדים, ביקזנו אותם, סיירנו מה שקרה באירוע עצמו, ונוסעים את מה שאנחנו יודעים. בנוסף, ביקשנו לכל העובדים לפנות לצור קשר עם המשפחות שלהם, לעדכן שהכל בסדר אצלהם ולחזור לשגרת העבודה. צוות מחקר לשירותים חברתיים זמין לטובת התייעצות עם העובדים. אנחנו בשליטה על האירוע יחד עם המשטרה וכוחות ההצלה ומחלקת הביטחון והפיקוח. נבקש מהתושבים לא להתקרב לאזור, לא להגיע, וכמובן יש כל מיני עדף של חלקיקים לא לגעת בהם, וחלק מפעולות שהמשטרה עושה. כמובן נמשיך ונעדכן ככל שיהיו פרטים נוספים. תודה, שיהיו ימים טובים.